שלום לכולם, זה מייקי אמתי. אני יודעת שלא הבאתי וידאו בשביל שבת, אני פשוט הייתי עם המשפחה ופה ושם ולא הייתי בכלל בבית. הייתי מדי פעם, היה לי חלקים קטנים שהייתי בבית, אבל לא משהו גדול לעשות. זהו, אני את האמת, קודם כל יש לי פה חבילה ויש פה הפתעות, הרבה הרבה הפתעות. ואז אני אדבר על כל מיני דברים. מה ההפתעות? את האמת הזמנתי, אני שוב אומרת, עדיפות להזמין מהארץ, אבל לפעמים יש דברים שבארץ אין, ולוקח המון זמן גם בארץ להגיע. אז אני לפעמים מזמינה מחול, אני עושה את זה דרך פייפל, שזה הרבה יותר בטוח, אז זה קצת מורכב, ובסוף זה יוצא אותו סכום של כסף בגלל המשלוח. הרבה חושבים שזה נורא זול, ופתאום המשלוח קופץ בטירוף. באמת, זה לא זול בכלל. אז אני רוצה לפתוח חבילה, ויש פה צבעים חדשים, שעוד אין בארץ. כן, כן. אז הזמנתי מרנבולום, יש לי קליפים על זה, וכמה דברים מגניבים, אני כבר לא זוכרת. אני כל כך הרבה שיניתי את זה, כי בכלל הזמנתי המון, וזה יצא לי סכום מאוד מאוד מטורף. ואמרתי, די, אני צריכה להירגע, כי יש לי כמות אדירה כרגע של גומיות. אבל רציתי דברים מיוחדים שאין בארץ, שאין להשיג. לפחות אני עוד לא מודעת אליהם. ופה ושם, ושיניתי, ואז שרציתי להזמין משהו מיוחד, כבר לא היה, כי זה נכתף בארצות הברית. בקיצור, אז עשיתי הזמנה קטנה, מצומצמת. אני לא נראה לי שעשה עוד הזמנה כרגע מארצות הברית, אבל ככה הייתי חייבת עוד פעם אחת. למרות שאני מחכה מאוד מאוד שיגיע לחנות לוק גם המסרגות וגם הערכה החדשה עם המתכת, כי אני צריכה כמה ערכות חדשות. ואם כבר אני אקנה ערכה, אני רוצה לחכות למתכת. מוכנים? יש, אנחנו נוציא צבע צבע או כל ביחד? הזמנתי פה, הרבה זמן רציתי את החבילה הזאת. אותו יותר בוא נוציא ואז נדבר על כל החבילות. רגע, אוקיי, אני רק אשים את החוט שלי, כי לפעמים המצלמה שלי מתעלפת לה מחוסר בטריה. תאמינו לי, הייתי צריכה להישאר לצלם עם הפלאפון וזהו, אבל לא נורא, קנינו כבר. אז אל תמהרו לקנות מצלמה, באמת שאין צורך. אם יש לכם פלאפון ברמה טובה, גלקסי ומעלה, אייפון 5 ומעלה, תצלמו עם זה. בואו נראה, הזמנתי, מה זה? זה נראה דומה למה שיש לנו, אבל לא, זה המנגו החדש. עוד מעט, הוא גם בין ג'לי ללא ג'לי. מה יש לנו פה? הזמנתי את הוורוד? אוקיי, הזמנתי את הוורוד העגול, העבודת יד, שזה כמו הזהב, כסף, העגולים המיוחדים, אני לא זוכרת. רציתי את הכחול ואת הטורקיז, לא היה, או שאני כן הזמנתי, אני כבר לא זוכרת. אבל לפחות יש לי את האדום. בואו נראה. זה ממש לא הרבה. זהו, עוד שתי חבילות. תקשיבו, זה עלה לי יותר יקר מהארץ כל החבילות האלה, וסך כל 5 חבילות. ומה יש לנו פה? 3, הייתי בטוחה שזמנתי יותר. באסה. מה יש לנו פה? טלאם! הג'לי האדום! ייי! לא סתם הזמנתי שתי חבילות ג'לי אדום. שאם כבר אז שיהיה. ייי, וזה אומר, פה יש צבעים ממש מיוחדים ועוד מעט נראה אותם. באמת המון גוונים של ירוקים וזית וורוד מיוחד וורוד בעיר והמון המון גוונים של ירוק, אני לא יודעת כמה אתם יכולים לראות בחבילה. אנחנו נפתח את זה עכשיו, חבילה, ונראה מה מיוחד בה. רק שנייה, אני לא יודעת למה התאורה שלי, שוב, נהיה לי פה חושך. אוקיי, יופי. עכשיו עוד דבר, חברים שלי, ממש ממש אני מבקשת. אני יודעת שהמון פעמים זרקתם לי. אני קצת תקועה מה לעשות. האם לעשות יותר דמויות, גיבורי על וכל מיני דמויות, דמויות מסרטים, דמויות מסרטים מפחידים, או לעשות יותר צמידים, צמידים מורכבים, או צמידים על המאנסטרטל, או גם וגם, או לעשות דברים שקשורים לאוכל, או אולי דברים שקשורים לים. אני, מה בא לכם יותר שאני אציג? אני קצת ככה יושבת המון וחושבת מה לעשות, מה לעשות, מה לעשות. ואין לי רעיון.
בא לי לעשות דברים, אבל הם נורא מורכבים, ואני לא רוצה לסבך גם, כי לפעמים המורכבים מאוד קשה להראות את זה בווידאו. זה באמת מתאים יותר לסדנאות. אז אני צריכה משהו שככה מגניב. אז אני אשמח לדמויות או סרטים מצוירים שאתם אוהבים, ואם תוכלו לשלוח בדף פייסבוק, או אפילו לצרף ולהגיד, זה מה שמיכל, זה רעיון שלי, אפילו עם איזה תמונה, איזשהו משהו שאתם אוהבים. מאוד מאוד יעזור לי תמונות. שמות מאוד קשה לי לדעת, כי אני לא תמיד יודעת מי נמי. תמונות, מאוד אשמח בדף הפייסבוק שלנו, שבמקרה, אם אתם לא יודעים שיש לנו, אני כבר מתחילה להראות לכם את הגומיות. יופי, הכל נפל לי. אופס, הוא קצת נהרס לי הדף הזה. דף הפייסבוק שלנו, אוקיי, מייקי, הרפתקאות, מייקי אמתי. טלפון לדברים מיוחדים לסדנאות, כבר בחנות לוק, חברים, כבר בחנות לוק, יש באוויר מלא סדנאות לקראת הקיץ, הולך להיות גם בלוק, גם בראשון לציון, יש כיתה חבל על הזמן, עם לוח שאני אוכל להסביר ולהראות, כיתה גדולה עם כיסאות, באמת משהו חבל על הזמן, זה עוד לא פרסמנו את הראשון לציון, אנחנו צריכים עוד טיפה לארגן את זה, אבל זה כל כך בקרוב הולך להיות, ממש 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 בתחילת יולי. ממש בתחילת יולי הולך להיות סדנאות, זה יהיה כנראה בימי רביעי, סדנאות בראשון לציון, אוקיי? יהיה ביום ראשון סדנאות בלוק, יהיה ביום שישי סדנאות בלוק. יש עוד איזה מקום, ברח לי השם של איזה מקום שאנחנו עובדים עליו, כנראה גם יש ביקוש מאוד גדול בחיפה, אז אוקיי? אם תצטרכו בירורים או דברים דחופים, זה הטלפון. באמת, אני מבקשת, זה הטלפון של השותפה שלי, ליבי. זה לא שלי. לא להתקשר סתם, רק אם זה דברים חשובים, או אם ההורים צריכים, אוקיי? אם לא הגעתם לדף הפייסבוק שלנו, תתחברו אלינו, שם המון עדכונים. שלחו לי רעיונות. מייקי MT007, אוקיי? אז יאללה, בואו נתחיל. חייבים להגיד את הדברים החשובים האלה. מי שמכיר את זה בעל פה, לא נורא. מה נתחיל, מה נתחיל, מה נתחיל? נתחיל עם זה. בואו נפתח אותו. היו שם מלא כאלה גוונים עם ירוקים. אני לא יודעת עם מה לבחור. אז אמרתי, נבחר את זה. בואו נראה כמה צבעים יש לנו. אני לא יודעת אם אפשר לראות. יש פה מין חום כזה, בין חום לזית. אני חושבת שהוא צבע מאוד יפה. חבל שהם לא עושים אותם בנפרד. חום לזית. יש את הירוק הזה, הוא מדהים. זית כזה, צבע צבאי. אפשר לעשות משהו מגניב, נגיד אם יש לכם החייל, לכן לא מחזיק מפתחות, או לשעון עם הצבעים האלה של ירוקים. יש לנו את הוורוד הזה, שאני חושבת שהוא גם נמצא בצבע אור. יש את הוורוד הזה, בוא נראה את השינוי. אוי, איפה הקופסה שלי? אוי, הקופסה שלי לא פה, כי הייתי בסדנאה. אוקיי. זה הצבע הוורוד הרגיל, וזה הוורוד שיש. קשה לראות, אבל יש הבדל. לא קריטי סוף העולם, אבל יש טיפה הבדל. יש לנו את הירוק הזה, שזה ירוק מגניף כזה, ויש לנו את הירוק הזה. אז יש לנו את זה, את זה. אוקיי. יש לנו את החום ירוק הזה. תראו, זה כבר, כבר יכול להיות צמיד מאוד יפה. צמיד הסוואה כזה של, אתם יודעים. בואו נראה אם יש פה עוד ירוק. או שזהו. זהו. אז יש לנו 4 סוגי ירוקים. מי שאוהב מאוד, עדיף להזמין שתי חבילות כאלה. ככה תוכלו להפריד ואז לעשות משני הצבעים. אז זה הצבעים. איפה זה? מתפקסס. אוקיי. והוורוד והוורודים. יפה מאוד. אני חושבת שזו חבילה חמודה, נחמדה מאוד. אפשר לעשות, לפעמים צריך, אתם יודעים, זה משהו קצת טיפה עם גוון אחר. שוב, היה שם המון אופציות. אני יודעת שהם, לא יודעת אם היה את זה בחנות לוק, את הערבובים האלה. אני צריכה להגיד לה באמת שתביא. אבל לפעמים זה לא תלוי דווקא בהם, זה תלוי בארצות הברית. אוקיי, אז יש לנו את החבילה המגניבה הזאת. מיקס קולר, אפשר לראות שרשום. אוקיי, עכשיו בואו נעבור למנגו. מנגו, רגע, אני חייבת להביא את הצבעים שלי, אז שנייה, בסדר? רגע,
לא אכפת לכם לחכות רגע, בינתיים אני שמה את הדף, זה ייקח לי בדיוק גרגר שנייה. אני פה עוד שנייה, אני באה. סקאי זוז, זוז. באתי. אוקיי, הנה, באתי. סקאי זה כל מיני חוזר לי את הדרך מאופשהו גדול. אוקיי, יאפ. זהו, חזרתי, באתי. החבילה שלי. אנחנו רגע נשתה. וואי, תצמאה. אוקיי, מה ההבדלים? בוא נעשה. יש לנו את המנגו המיוחד. אני חושבת שהוא מגניב. מה זה ברח פה איזה בנייה? הייתי בדילמה אם להזמין אותו, אבל... והיה שם עוד כמה צבעים שכבר אין, חבל שלא הזמנתי קודם. שהוא בן... הוא, אני חושבת שהוא בעצם סוג של ג'לי לפי דעתי, אבל הוא לא... הוא לא לגמרי ג'לי, למרות שהוא יותר... הוא באמצע. ממש באמצע. עכשיו, זה הצהוב. זה המנגו, זה צהוב. אני לא יודעת אם אפשר לראות את ההבדלים במצלמה. כשאני אשים כמות, אתם תוכלו לראות קצת ההבדלים. איפה זה? מצלמה, מצלמה, פוקוס, פוקוס, אוקיי? רגע, אוקיי. אוקיי, אני אשים רגע את המנגו. זה המנגו, וזה הצהוב. זה צהוב ג'לי, זה המנגו. יש פה הבדל, אם נגיד עכשיו אנחנו רוצים לעשות אננס, תראו אם זה רעיון לעשות אננס. רוצים לעשות אננס, ויש לנו גם את הפינקציה הזה, נכון? שהוא גם מאוד מאוד דומה. עכשיו שימו לב שהוא יותר קרוב לג'לי מאשר רגיל. נו, מה יש למצלמה? לא רואים כלום. זהו. אז יש צבעים, הם מאוד דומים. אז זה לא משהו שחייב את המנגו, אבל אני חושבת שיש לו גוון מעניין. יש לו גוון מעניין. זה עושה פוקוס על הדבר הזה. אוקיי, עכשיו יראו יותר טוב. הדלקתי את האור המיוחד שקניתי לצילומים שלי, למרות שיש שמש מטורפת בחוץ, אבל זה... יא. אוקיי? אז זה הצבעים, וזה המנגו. והוא ממש מגניב, הוא כזה... בוא נראה. יא. סבבה. אז יש לנו את המנגו. אני שוב, אנחנו כולנו מחכים לחנות לוק שתביא את המוצרים החדשים. יש איזה עיכוב, אבל זה קשור, שוב אני אומרת, לארצות הברית בלבד. אז אנחנו מחכים גם למסרגות, גם למאנסטרטל, גם למכונה החדשה הגדול, הרגילה, אבל עם המסרגת מתכת. למי שאין, או מי שרוצה עוד לום, אני באמת אמליץ לו לקנות עוד מכשיר עם מסרגת מתכת כבר בפנים. זה פשוט סוגר לכם את שני האופציות. לא שמסרגת מתכת אולי יקר, דרך אגב. אוקיי, עכשיו אנחנו נזיז את כל אלה. אפשר להשאיר את הכתום רגע. ונעבור לג'לי האדום. כמה רציתי אותך, ג'לי? כמה? האמת, רוב ההזמנה הזאת זה היה בשביל הג'לי. אמרתי, מה, אני אזמין רק ג'לי? נזמין עוד כמה. כי והרבה לא צריכה, כי היה לי והרבה נגמרו ממה שרציתי מהמיוחדים. איזה יפה הוא, אני מתה לעשות איתו משהו. מה אפשר לעשות עם ג'לי אדום? תחשבו רגע שאני אעשה איזה מדריך נחמד. השבוע אני אשב, יעשה מדריכים חדשים. באמת אני צריכה לשבת קצת. זה לא יעלה, אני לא יודעת אם אני אצליח לעלות את זה הכל היום, כי שוב, המחשב שלי כבר על סף קריסה, באמת. מאוד קשה לו, כל סרטון לוקח לי כמעט יום לעלות. אם יכולתי לעלות מלא ביום אחד, זה היה לי מעולה. אבל זה, אולי נעשה איזה משהו חמוד, איזה טוט או משהו קטן חמוד, לא יודעת עוד מה אפשר לעשות עם הג'לי הזה, אבל הוא מהמם. יא, זה הג'לי. ממש כיפי. טיו. אז יש לנו ג'לי אדום. אני חושב שזה הצבע הראשון שהם היו צריכים לעשות. אתם יודעים מה מגניב יהיה אם הם יעשו? אם הם יחשבו על זה לעומק? ג'לי שחור. כמה מדהים זה יהיה. כמה. חבל הזמן. חבלץ, כמו שאומרים. זהו, יש לי שניים בלבד, אני צריכה לשמור עליהם. ועכשיו האחרון חביב.
אני יכולה להראות לכם עוד שנייה את האתר, לראות מה אם יגיע דברים חדשים. יש שם קצת דברים חדשים, אבל בסדר. מה זה עושה רעש? יש לנו פה את העבודת יד שהם תמיד קצת יותר יקרים, גם בארצות הברית. הוא נמתח יותר טוב כבר, צריך לאט לאט למתוח אותם אם רוצים, שזה העגולים. הם יותר יקרים, אבל זה משמעותי מאוד במחיר. גם בארץ, אלה לא היו בארץ, לא ראיתי ואני לא יודעת אם הם יהיו. היחידים שהגיעו או שהם היו פעם ואני לא ידעתי. היחידים שאפשר עוד להשיג גם הלא פתוחה זה הזהב. איפה? אין לי חבילה כזאת? זה נגמר לי? לא יכול להיות. איפה זה? לא, חייב להיות לי חבילה של הזהב הזה. רגע. What? איפה זה? זה בדרך כלל נמצא פה. כי משהו מאוד מוזר קורה, לא יכול להיות שזה נגמר לי. או שכן או שלא. כששמתי את זה איפשהו בבלגן, ואני לא מוצאת. לא, אני לא מושג איפה זה. איזה מוזר? לא יכול להיות שנמול לי חבילות שלמות. סורי. לא יודעת איפה זה כרגע. אבל זה כמו השעון שלי, זה העגולים. יש בארצות הברית, שוב, אני אומרת ארצות הברית, אבל ראיתי אנשים שעושים צמידים ענקיים עם הגומיות האלה. יכול להיות שיש עוד חברה כזאת, לורן בולום בארצות הברית, שהיא יותר זולה, והם קונים את זה בכמויות. בהמון צבעים שלא ראיתי ברן בולום. בכלל. אז אני לא יודעת, לא יודעת מאיפה הם משיגים כל מיני דברים שם. כן. מי שנוסע לארצות הברית, למשל, ויודע, אני יודעת על איזה ילד אחד שנוסע לארצות הברית, ואנחנו צריכים לדסקס על כמה דברים. עידן, כן, אני מדברת אליך. בלי כל קשר. אז זהו, זה הצבעים. מה עוד יכול ולומר? בוא נראה רגע, אני אזיז את זה, נשמור על זה ככה, טוב, טוב, נחזיר את זה. זה גם אני קונה אותם הרבה פעמים לדברים קטנים, לקישוטים, לזה, לפה, לשם. רק תדעו שזה, עושים, אנשים כבר מתחילים לעשות דברים עם הדברים האלה מטורפים, ממש מטורפים. אני אראה לכם שנייה אחת. בוא נראה רגע את האתר. מי שעוד לא יודע על מה אני מדברת, באיזושהי צורה. רק שנייה. אני אסדר את המצלמה, בסדר. זה האתר, רגע, איפה אני? זה האתר, רן בולום, אוקיי, של ארצות הברית. שנייה. אוקיי. ככה הוא נראה, יש פה התחלה כל מיני תמונות, פרסים שהם קיבלו, פה הולכים אונליין ורואים, זה הערכה אחת, הם כבר הוציאו, וואי, הם הוציאו את הערכות הישנות, לגמרי, איזה קטע, יש כנראה רק את הערכה החדשה, רגע, לא רואה, מצלמה לא מסודרת, יש לי טוב למצלם, זהו עכשיו יותר טוב. אתם רואים, זה המכשיר החדש, הרגיל, שכולנו מכירים. כבר הראיתי את זה, אבל הוא בא עם מסרגת מתכת. אז זה מאוד משתלם, א', למי שאין לקנות את המכשיר הזה, או שמישהו רוצה עוד אחד, זה מאוד מאוד משתלם, שזה בא ביחד. אני אישית הייתי רוצה. מנסטרטל, המסרגות הרגילות. הנה, זה אני הזמנתי את זה ואת זה. המנגו, בוא נראה אם יש משהו חדש. תרים, תרים, תרם. זה הג'לי. אוקיי. לא, זה לא ג'לי. מה זה? רד, רגיל. זה הג'לי האדום. סקאי, מה קורה? זה אנג'ל השתגע. בבקשה. יש זהב וכסף. יש לי את הכסף, או שאין לי, אני כבר לא זוכרת. אין לי את הזהב. את האמת, הסוג הזה לא נעים להגיד, אבל הוא לא הכי מוצלח. הוא מאוד יפה, מאוד קשה לעבוד איתו. הוא עבה, הוא לא גמיש, הם יפים, זה יוצא יפה, אבל נורא קשה לעבוד איתם, אמת לאמיתה. יש מין שקוף כזה חדש
מין שקוף לבן עם נצנצים. גם כל הנצנצים האלה הם פשוט נקראים. אבל נורא, הנה זה הזהב שהתכוונתי, הזהב העגול. אוי, לא הזמנתי את זה? מה? שכחתי להזמין את זה, אוקיי. חשבתי, אוי, נגמר. כבר אפילו לא נשאר הבורדו הזה. העגול. אין משהו חדש, אתם רואים, אפילו לרנבולום יש חוסרים בארצות הברית. זהו, זה האתר מי שרוצה. אבל שימו לב חברים, באמת, שזה לא עולה יותר זול בגדול, זה גם לוקח כמה שבועות להגיע, לפחות שבועיים, לפחות. ונגיד עכשיו זה יעלה לכם $20, זה יכול פתאום לעלות $50. צריך לשים לב למשלוח, מאוד מאוד קריטי. לשנות את זה, להגיד, לתת את הנתונים שזה you from Israel, אתם ישראל. אני ראיתי כבר איך מזמינים, אז באמת אני לא הולכת להראות את זה שוב. תחפשו את הוידאו הזה. זהו. אז תודה לכולם, מייקי אמתי, אני הולכת לעשות מדריכים. אני גם עובדת עכשיו, סידרתי דרך אגב את החדר סטודיו, אני הולך להראות לכם בקרוב מאוד. איזה וידאו אפילו ממש השבוע. וגם אני מתחילה לארגן את הציוד פימו שלי לכמה דברים חדשים. אז יהיה הרבה דברים חדשים לקיץ, ותתעדכנו בכל הדברים החדשים בדף הפייסבוק גם. ביי!